לשימת לבכם, אסור לשאת נשק בכל אולמי בית הנתיבות. תודה. Attention please. Carrying weapon is prohibited in all terminal halls. Thank you. הגיע יום שלישי, איתו מגיעים הפרפרים בבטן. היום אהובי חוזר מפריז. הוא היה שם כל כך הרבה זמן, יש לי כבר כל כך הרבה מה לספר לו. הרבה דברים השתנו מאז שנסע, אך לא יכולנו לדבר, הוא עסוק מאוד. היום אני אוספת אותו מהשדה ונוכל לצחוק על הכל. אין לי כל עניין לעלות על מטוס. כל כך הרבה תקלות יכולות להיות. אני לא מצליחה להבין איך חפץ כל כך גדול וכבד כמו מטוס יכול פשוט לדעות בשמיים כמו ציפור. פגישותיי היחידות עם שדה התעופה היו במעמד קבלת הפנים. הפנים שאני כל כך אוהבת לשקוע בתוכם. אני אוהבת לחשוב על הפנים שלו, זה מרגיע אותי. חיי חיוך יפה כל כך, ואני משיבה לו בשלי. הדלתות מנחשות אותי ונפתחות לי מעצמן. אני כבר מכירה את הטרמינל. הריח של הציפייה לבואם של האהובים מעבר לשערי המכס מציף את האולם. גם אני מצפה. אני גם מחכה. היום אני בחיקייה לאהובי. יש בקשות באוויר והאנשים ממהרים. קצת שמחים, קצת לחוצים. זה נראה כאילו הם רצים, צמאים, עולים ומתיישבים. פעם הייתי מחכה ליד יציאה, אבל היום אני כבר מכירה. מתקרבת, מסתובבת, מסתכלת, ועוד מטוס נוחת. אני צמאה. אני בדרך כלל עם בקבוק מים. אלון תמיד אומר שחשוב לשתות הרבה כדי להקל טוב יותר. אבל המים אינם מרווים את צימוני. אני צמאה לפגישה המיוחלת שלנו, זאת שגוללתי בראשי כבר אין ספור פעמים. סופרת 360 שניות, לפעמים קצת יותר, ועוד מטוס נוחת. ככה זה בשעות של העומס. אנשים עם עגלות, שקיות וקרטונים הולכים וחוזרים. גלגלים קטנים ודפיקות קלות סוגרות את הטיסה. אני אוהבת להתבונן באנשים המחכים. חלקם אחוזי תזזית ולא מסוגלים להירגע או להמתין בנוחות. חלקם אוחזים בלונים בידם. חלקם פניהם חמוצות מרוב ציפייה וכבר איבדו את סבלנותם. כמה זמן יכול אדם לחכות למישהו שיגיע? אני יכולה לחכות שנים. בשביל אהובי לא אתייאש מלהמתין. הגיע יום שלישי. היום התלבשתי יפה עבורו. אני רוצה שיראה אותי ויזכר בבת אחת למה הוא אוהב אותי כל כך. בעוד כמה רגעים אוכל לגעת בו באמת. לחוש את הזיפים שלו מהקצצים את אורי. לשמוע אותו מגולל את נסיעת העסקים שעשה, מספר על האוכל הזוועתי שהגישו במטוס. אני מקווה שלא איבד את המזוודה שלו, כי לפני שנסע הבטיח לקנות לי שמלות וסמים. אני בטוחה שהוא קלה לטעמי, הוא הרי מכיר אותי כל כך טוב. האהוב שלי חוזר היום. יעל מתוקה שלי, אני מנסה לתפוס אותך כבר שעתיים. אני מקווה שהכל בסדר איתך. התקשרו אליי עכשיו מרשות שדות התעופה, לא הצליחו לתפוס אותך בטלפון. הודיעו לי שטיסה מפריז, הטיסה שאלון היה עליה,
רוצה? אני כל כך מצטערת, מתוקה שלי. את שומעת אותי? תגידי לי איפה את ואני אגיע עכשיו. יעל, בבקשה תעני לי.